חברים, היום אני אעשה משהו מטורף. היום אני הזמנתי צופים לקרב של מובזון. אם אתם לא יודעים, מובזון זאת מפה בפורטנייט שמדמה את האנד גיים במשחקים תחרותיים. כלומר, 16 אנשים נכנסים לזון מאוד מאוד קטן ומנסים להילחם עד לאיש האחרון שנשאר. מי שיעשה הכי הרבה נקודות במשחקים האלה יקבל ממני 100 שקל. הפעם זה לא נמדד רק לפי ניצחונות, זה נמדד גם לפי פלייסמנט, כמו במשחק רגיל, וכמות הריגות שיש לכל בן אדם. אני מקליט את האינטרו הזה אחרי שהקלטתי את המשחקים כבר, ואני חייב לומר לכם שיצא מותח בטירוף ואחד המעניינים. בסופו של דבר, הגענו למצב שעשינו שובר שוויון בין מקום ראשון ושני. אתם חייבים לראות את זה עד הסוף, כי באמת יצא מעניין ממש. אם אתם לא רוצים לפספס עוד אירועים כאלה, תירשמו לערוץ עם פעמון, וזה יודיע לכם כאשר אני עושה דברים כאלה. ודרך אגב, אם אתם חדשים פה, אני מעלה סרטון בכל יום. המטרה שלנו זה להגיע ל-100,000 סאבים עד סוף העונה הזאת. ולפי יוטיוב, 43% מכם לא רשומים לערוץ וצופים בסרטון שלי באופן קבוע. אז מה אכפת לכם, תגלגלו למטה ותחצו לכפתור אדום. זה לוקח בדיוק שנייה אחת, ואתם תמיד יכולים להוריד את הסאב אם התחלתם בעתיד. חייב להודות לכולכם, אנחנו עולים יותר מ-1,000 סאבים כל יום. מטורף לגמרי, באמת. מעריך אתכם בלי סוף, אתם מבינים. בואו ננסה להגיע בסרטון המטורף הזה ל-500 לייקים, מטרה לא נורמלית. וכמובן קוד FR, פשוט שתי אותיות FR ויש את הקוד שלי, באמת. תודה רבה לכל מי ששם אותך, עולים מלא מלא תומכים, מעריך אתכם בטירוף. אתם פשוט הולכים לחנות של הפורטנייט, לוחצים על הכפתור מלמטה מימין, וכותבים פשוט FR, שתי אותיות FR, זהו. וחבר'ה, תהנו מהסרטון. אוקיי, עכשיו התחלנו לשחק באמת, חבר'ה. זה פאמפ סגול, סבבה, אני רואה פה מישהו, חייב לראות עליו. Oh my God. עשה לי אחלה בלוק. איי, שחקתי את זה כזה רע, אבל עומר הרג אותי, אם אתם זוכרים אותו מהסרטון הקודם, אשכרה עומר משחק פה, והוא שחקן מפחיד. אנחנו עכשיו צופים בבן, סבא? יש לו 3 צופים, 12 אנשים עדיין חיים, אנשים משחקים את זה לאט, אוקיי? בואו נראה. וואו. אומייגאד, אומייגאד, יובל ארי, 12 נקודות, שחקן פצצה כנראה. עשה הרבה הריגות, אני מניח? בואו נראה מי המשחק במשחק הזה, המוביק זון רחוק, עכשיו שימו לב. סבא, בואו נראה מה הולך פה. הוא מחוץ לזון תקוע, שים את הסלרפיש, שים את הסלרפיש. סלרפיש! אוקיי, הוא מת, אני לא יודע מה הוא עשה שם, באמת, אין בעיה. אוקטביה עכשיו במשחק, בואו נראה מה הוא עושה. בואו נראה מה קורה, הוא נכנס עכשיו לזון, אנשים יורים עליו מלמעלה, מלמטה, אין לו מושג מה הולך, יעשו לו אדיט, יראה לי. אוי, הוא חלש, הוא 1 HP, 1 HP. אם הוא נכנס לזון עכשיו, הוא גמור. איי, מישהו הרג אותו, אין לי מושג מי זה. אנחנו צופים עכשיו באיתי סוויסה שהוא במיד גראונד, הוא לא בהיי גראונד עדיין. בואו נראה מה הולך פה, איתי סוויסה למטה, מכוון למעלה, לראות אם יש אנשים. בואו נראה מה יקרה פה. אוקיי, רוצה להשיג את הניצחון. הוא מתחיל לשבור את הקירות פה, יש לו 500 מאץ, לוט ממש ממש טוב. הילינג 200 גם, 200 HP, זה מטורף. מישהו רד למעלה מההיי גראונד, הוא מחפש את מישהו, הוא שומע פה כל הזמן עושה אדיטים ובונה. אז הוא נסגר לממש ממש קטן, בואו נראה מה הוא יעשה. אור עליו! קיבל את ההריגה! אין לי מושג את מי הוא הרג, אבל זו ההריגה ממש יפה. עומר עם 18 קילים, אני חושב שהוא עדיין חי. הוא כנראה למעלה, 3 אנשים נותרו. בואו נראה מה יקרה פה. זה נהיה ממש ממש לחוץ, שימו לב, הוא ממש על הזון הקטן קטן קטן, אין לו שום פלופרים, אין לו שום דבר. אז הוא נסגר, זהו זה. אם הוא לא מנצח את זה, אם הוא לא שורד, הוא לא מנצח את זה. בואו נראה מה הוא יעשה, הוא עולה למעלה 30 HP, 20 HP, 10 HP, והוא כנראה מת. מי ניצח את זה? תום למעלה עם פלופרים, והוא ניצח את זה. אוקיי, אז אני אהיה פה בבוקסאפ, סבבה? לא רוצה שיפרצו אותי, אנשים יודעים כבר את הסקין שלי, זה לא טוב. אומייגאד, אומייגאד, איזה צ'וק, מה אני עושה? אומייגאד, מישהו מהצד עשה לי את זה טוב? קיבל הרבה? מת? אוקיי, קיבלנו את המאץ שלו, ויש לנו הרבה פלופרים גם לזון, זה מצוין. 33 פעמיים. אני בוא, אני כנראה אייקון כרגע. אוקיי. אוקיי, קיבלתי קצת פולינג דמג' לא נורא. אני עדיין בהיי גראונד. כל עוד יש מישהו מתחתיי, אני בסדר. אוקיי, כל עוד אני נשאר למעלה, הכל יהיה בסדר. או, הנה הוא. קיבל 24. אוקיי, הרגנו את איתי סוויסה, מצוין. אני אשאר פה בגובה הזה, אתה יודע מה, אולי אני ארד קצת. כן, אני חושב שאני ארד. יש לי דאג אחד, זה לא נראה לי מספיק להילוף בסוף. קיבל 200, מצוין. קיבל רק את יובל אר, שהוא היה מקום ראשון מקודם. מצוין. יש לי את הדאג שהוא. אומייגאד. יש! נמצאתי. קדימה, אחלה משחק. אוקיי, אז עליתי הרבה נקודות, שימו לב, עליתי איזה 22 נקודות במשחק שלך, ממש נחמד. אבל עדיין עומר ושוהם EL עושים דומיניק לסיבוב הזה פה. שמח שנמצאתי לראות בשרתים שלי, פעם אחת לפחות. בואו נראה מה יקרה עכשיו, הכל יכול להשתנות. אוקיי, הרבה אנשים פה נלחמים, מי נוסע לנצח את זה, אני צריך הרבה קילים לדעתי. מישהו פה גמור, הוא בונה מיווד, אוקיי. זה אמור להיות הריגה קלה. יש, שרקתי אותו. תום, סורי אח. הייתה וואן שוט.
יש, הרגנו אותו, שום סוריה. אני לא רואה כלום, אני אשאר פה פשוט. הניקיון הגדול של פסח הגיע, לפורטנייט. למקום ראשון אשכרה בלידרבוטס כרגע. מצוין. אני לא רוצה אבל לגנוב את הכסף, אני צריך לשלם למישהו בסופו של דבר. אוקיי, אני יכול לעשות פה הילוף לדעתי, עם כל הפלופים שיש לי. הנה, הוא פורץ אותי. אוקיי, הוא חלש, אם אני נשאר פה אני כנראה עומד לזכות במשחק. נייס, ג'י, עוד ניצחון שלי. יואו, לא נעים לי חבר'ה, מה אני אעשה? 54, איזה קומבק מטורף! או, מקום 50, לא 60, מקום 60, בסדר. בואו נמשיך. אוקיי, התחיל המשחק. מצוין, יש לי לאנשפד הפעם, אחלה. אחי, די, די, די. מה, אתה עצבני שניצחתי? אומייגאד, איזה לייזר, עומר! אחי! הגזמת! טוב, אז אני מת עכשיו, כנראה שאני צריך לעשות ספקטד ל-K7. דרויסט, אוקיי. כנראה שיעקפו אותי במשחק הזה, לא נורא. אז יש עוד 13 אנשים, אני מתתי בין הראשונים. באסה, ממש באסה. בואו נראה מה הוא יעשה. אז ככה. הוא שם לנץ', אוקיי. אני... וואו, חכם דווקא, תראו. הוא הגיע די לגובה, וזה קידם אותו הרבה. אוקיי, יש לו לוט ממש טוב, חוץ מקצת דגים, שזה כן קצת חשוב, לדעתי במשחקים האלה. מאחוריו יש אנשים, אני הייתי בודק את זה אולי. אוקיי, לא נורא, לא נורא. רק אל תתקע עוד פעם בזון, אחי. בבקשה. לא נורא. אוקיי, בן עוד פעם, ראינו אותו כבר פעם אחת. בוא נראה, זון מאוד מאוד רחוק, הוא צריך פשוט להתקדם, להתחיל לבנות כמו מטורף, יש לו הרבה מעצ... איי! מלמעלה אירוע עליו, מלמעלה מעניין. הרבה מתו פה, כולל אותי, והוא עוד פעם נתקע בזון, שזה באסה. אהבתי את הבוסט הזה שהוא עשה, אוקיי, הוא שחקן טוב. עומר, עומר, השחקן המטורף שראינו הרבה הרבה פעמים, הרג עוד מישהו עכשיו. הרגעה יפה מאוד, עקפו אותי ממש בלידרבורד, זה באסה לא נורמלית. יש לו לוט די טוב, שתי דגים, שזה ממש מאוד חשוב, ראינו איך זה עוזר לנו במשחקים בסוף. והוא מתחיל לקחת פה קירות, יפה, אהבתי את האדיט הזה. הוא מלך הכל טוב ולאחר לא יהיה מה לעשות פשוט. אבל איך, מאיפה הוא הרס את זה? אוקיי. אחי, תפס עליו אייגר? מה זה היה פה? לא, הוא עדיין שם למטה. הוא מחליט לא להישאר בתוך הזון, כי גם האחר לא נשאר בתוך הזון. ועומר מנצל את זה, הוא אומר, אם הוא לא בזון, אני אהיה בזון. והוא כנראה מנצח את המשחק הזה בשלב הזה. או שלאחר יש הרבה דגים, כי שימו לב, הוא עדיין לא מת. וואו, מעניין מה יקרה פה. 8 הריגות, 2 אנשים נותרו, זה רק הוא ומי שמעליו. וואו, פגע בו הרבה. עומר צריך לשים פה דג. וואי, מי זה? מי ניצח? מי זה השחקן הטורף הזה? שוהם, נראה לי. מוזיקה טובה. אוקיי, אני חושב שזה הסיבוב האחרון שיקבע מי ינצח ב-100 שקל. ממש ממש מעניין, כי הקרב פה צמוד, אפילו אני יכול לנצח. אוקיי, זה מעניין, אז אני עומד לעשות פה בוקסאפ, אני משחק את זה הרבה יותר לאט הפעם. שימו לב שאין לי דגים או משהו הפעם, באסה. ואני גם לא באיירון, אבל לפחות יש לי פאמפ לג'נדרי, נכון? אני פשוט הולך ללאנש בית שמישהו שם פה, אחי. יאללה, ביי. אני תופס את ה... זה עומר, זה עומר, עומר עושה לי לייזר. אוקיי, הוא לא עושה לי לייזר. מניתי מימוד לצערי, זה לא הכוונה. אני רואה פה מישהו שמפעיל עליו לחץ. מחפש עוד פיקים על אנשים. מישהו פה אני רואה? קיבל לייזר ממני? וואו, הוא מת. אני פורץ אותו. אחי, תן לי להיכנס. מת, 200? 188, לא, לא, יש! מת גם! לא! אומייגאד. איי, ליאם אחי, איזה פליי עשית לי פה, נפה, יפה מאוד, יפה. עומר בינתיים במקום ראשון כמו שהוא מצד ימין, ואחריו יובל, ואז אני. אנחנו מאוד מאוד צמודים בנקודות, אבל לדעתי עומר עדיין חי על ההייגאונד, הוא שחקן מטורף, באמת. אנחנו עכשיו רואים את עומר משחק, בואו נראה מה הוא יעשה. 9 הריגות בהייגאונד בפנן, 3 דגים, הרג עוד מישהו. עומר עם 76 נקודות, הוא כנראה מנצח, אלא אם כן יובל אר עדיין חי. ויובל אר שחקן טוב, ראינו אותו הרבה במשחקים. אני לא יודע מי הרג את מי, אבל יובל אר עלה נקודות, אז כנראה זה יובל. מי שנצח את המשחק הזה יזכה ב-100 שקל. יובל הרג עוד מישהו, עוד מישהו. ההבדל הוא של נקודה אחת בין יובל לעומר. וואו, בוא נראה מה יקרה פה, 3 דגים. 3 דגים זה ממש ממש חשוב, ראינו איך זה עוזר. הוא עם הסקין של וונדר, ויש עוד אחד, אני חושב שזה יובל. יובל עקף אותו בנקודות. אומייגאד, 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 אומייגאד. מי שינצח פה יזכה ב-100 שקל, אני לא מאמין שזה יגיע למצב כזה. מי שינצח פה זוכה ב-100 שקל הגדול של הטורניר. בואו נראה מה יקרה. עומר מרחיב, הוא לא רוצה שיפצצו את האיילון כמו שצריך. אני חושב שאם יובל חכם, והוא הרג כל כך הרבה אנשים, הוא צריך לקחת עוד דגים מהאנשים. אני מקווה שהוא ישיג לפחות. בואו נראה מה יקרה פה. אז בואו נתקדם קדימה פתאום. אוקיי, זה עכשיו משחק של פלופרים. יובל לא בונה, כנראה שיש לו גם דגים. עומר שם עכשיו סדק, בול שהוא מגיע ל-50 כמו שצריך. הוא בורח הצידה. הוא שומע את יובל בונה. הוא שם לנץ'. הוא עושה בוקסאפ כי הוא יודע שיש לו דגים והוא יודע שיש לו יתרון והוא כנראה מנצח את המשחק הזה. עומר ניצח, עומר ניצח, כל הכבוד. בואו נראה את התוצאות הסופיות. אני הגעתי למקום שלישי, זה ממש מכובד חבר'ה. וואו, 79-78. רגע, יובל ניצח? יובל ניצח. בסוף היה אשכרה לך 78 נקודות, ליובל היה 76, כאילו נקודה אחת פחות.
אתה שיחקתי עם הפלופרים, נכון? שתי פלופרים וסטרפטיש אחד, ובסוף אתה ניצחת את ההיל-אוף, נכון? לדעתי אתה היית אמור לנצח, נכון? כי ניצחון אמור להביא 5 נקודות, ואיכשהו ליובל היה נקודה אחת יותר ממך בסוף. שובר שוויון, וואו! אתם יודעים מה? מה קורה, עומר, יובל? איך אתם? מה הייתה פעם? הייתם מטורפים. עומר, אתה היית... עשה לי לייזר מטורף באיזשהו משחק. מה זה היה? חיברתי את השלט. כן? אוקיי, חברים, מתחיל את האחד אל אחד. מי שמנצח מביניהם שני סיבובים, מנצח. תנו בראש. סבבה. יאללה. או, מי גאד. אוו. רגע, אז 1-0? כן, 1-0 לא עומר. אם עומר מנצח עוד סיבוב אחד, הוא מנצח את הכל. אוו מיגד. אוו, 1-1, אוקיי. טוב, הבא שמנצח, זוכר במאה שקל. יאללה, בא אצלך. לא מאמין, עומר ניצחת היה מטורף. אז עומר, שלח לי את הפייפל שלך או משהו. יש לך גם ערוץ יוטיוב, לא? אהה. רוצה לפרסם אותו או משהו? אני מעלה לייבים מדי פעם, יש גם סרטונים, אשמח אם תשימו סאב ולייק. קוד FR. יאללה, תירשמו עליו. וואו חברים, היה סרטון כזה מטורף, אני בשוק שהוא נגמר כזה מהר. תיכנסו לסרטון שפה לידי, באמת באמת סרטון טוב, סמכו עליי, פשוט כנסו אליו, תחצו עליו עם האצבע, סמכו עליי, אתם לא תתחרטו, סבבה, אתם לא תתחרטו. כנסו את זה. כנסו לסרטון, כן.